הוויה של מדינה הוא חוסן, לכידות אנשיה והכיוון שאליו היא הולכת. לסיום, בחרתי לצטט מתוך מכתבו של סגן הדר גולדין, אשר נהרג בקרב ברפיח במסגרת מבצע צוק איתן, וגופתו נלקחה בשבי על ידי מחבלי חמאס. הדר כתב לחייליו, שנזכה גם כשעצוב להיות מהאנשים השמחים, גם כשחשוך להיות מהאנשים המאירים. יהי זכר חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה חקוק בליבנו לעד. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן.
אנחנו כאן, אותו מקום, אותה השעה, ועדיין אנחנו לא מתרגלים. הימים חולפים, הזמן דוהר, השגרה ממתנת. המטלות הרבות של החיים נותנות לפעמים שקט מסוים, אבל כשהיום הזה מתקרב, משהו עוצר בך ומחזיר אותך לאותה תקופה נוראה. ושוב, כמו בכל שנה, ביום הזה ובשעה הזאת, אנו מתכנסים יחדיו. לא כינוס של חג, לא כינוס של יום הולדת, זה כינוס מיוחד, שהופך אותנו מיחידים לאחד. טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה, תשע"ט, מוקדש באהבה לכל אלו שהלכו לבלי שוב, ולכל אלו שנוצרים את זיכרונם עם כאבם בליבם, ומנסים להתרגל למציאות שלא ניתן להתרגל אליה. מיכלי, אני הולך עם אמא לסופר. להביא לך משהו? את אבא. מיכלי, נכון שכשהמלחמה תיגמר, ישברו את כל הרובים? מה פתאום? ישברו אותם, למלחמות הבאות. למה את חושבת שיהיו עוד מלחמות? כי תמיד יש עוד מלחמות. אבי פתאום, מכל החדרים, יצא למרחקיו המוזרים. הלוך הלך, לקרוא לאלוהיו, שהוא יבוא לעזור לנו עכשיו. ואלוהים כבר בא, כמו תורח, תלה את מעילו על וב ירח. אך את אבינו, שיצא להובילו, יחזיק האלוהים לעד אצלו. יהודה עמיחי. עברו רק שנתיים מיום לכתך מאיתנו. אך מי אמר שעדיין לא התרגלנו? התרגלנו לכך שחיינו מלווים בעצב וכאב. התרגלנו לדמיין אותך ולהתגעגע. התרגלנו לבכות ככה סתם, לעתים כשאנחנו לבד, לתוך הכרית, אך בציבור, כלפי חוץ, להראות כאילו הכל רגיל. בשדה התעופה, בדרך לפרו, מחכה לטיסה, יושב ליד התרמיל שלך, התרמיל בו טיילת גם אתה. לרגע זה נראה כאילו אני בורח ממך, אבל אני דווקא מתרחק, מהמדינה, מהמשפחה, מיום הזיכרון. אני חושב שגם המכנסיים שאני לובש היו שלך. זה מוזר להיות עטוף בדברים שירשתי ממך. למשל, התחלתי להשתמש בידית הרוטטת של ג'ילט סנסור. זה מזכיר לי את השיחות האחרונות שלנו. סיפרת לי שקנית אותה ושמרגישים הבדל בגילוח. אמרת שהסכינים לא משהו, וגם יקרים. חודש אחרי ההתרסקות היה לי קטע הזוי. ניסיתי להשתמש במכונת התספורת שלך. כשחיברתי אותה לחשמל, היא התפרקה לי בידיים, והכיורת מלא בסערות שלך, שנשרו ממנה. לא ידעתי מה לעשות, לאסוף אותן אחת אחת. אמרים, חולפת במחשבה על התרסקות. זה קורה לי בהמראות. אני חושב על ההתרסקות שלך, מנסה לדמיין את הרוח הלילית שהתפרצה על התא שלך, נשבה על הפנים שלך, עד שהחופה התנפצה. השבוע הסברתי לחבר שביום חמישי אני לא בא לעבוד. אתה יודע, ההזכרה של אח שלי. אמרתי בקול יציב כזה שנותן הרגשה שאני בסדר, הוא יכול להרגיש נוח. מנסה להבין מה אמרתי. אזכרה של אח שלי לא יכול להיות. עד לא מזמן ששאלו אותי כמה אחים יש לך. עוד הייתי עונה שזו שאלה מכשילה. אבל היום אני כבר יודע שיש לי שלושה. אתה ללא ספק חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. והנה הקטע שאני אמור לסכם עבורך.
דוח שנתי, הכולל משפטים כמו אמא ואבא חזקים, או הקטנים גדלו והם מקסימים. איפשהו יש הרגשה שהמוות שלך מחייב אותנו להיות משפחה מלוכדת יותר, ערכית יותר. חבל שאתה לא פה כדי לראות. לטף את ראשך, לחבק, לנשק.